שלום לכולם, אני מאיר קליינר, מנכ"ל לרובוטיקס ומייסד שותף, ובעצם היום אנחנו הולכים לדבר על פתרונות חכמים בכל הקשור לפאבליק סייפטי ולאמרג'נסי ריספונס במרחב האורבני. אנחנו ננסה לגעת קצת איך רשת של רחפנים במרחב האורבני יכולה לבוא לידי ביטוי ולעזור לכוחות ההצלה ולכוחות החירום להביא פתרונות יותר יעילים ויותר מהירים. בעצם, כשאנחנו מדברים על פאבליק סייפטי, כמו שכולנו מכירים את זה היום, אנחנו מדברים על כוחות השיטור והאכיפה, אנחנו מדברים על כיבוי אש, אנחנו מדברים על כל הקשור לרפואה, אנחנו מדברים כמובן על חילוץ והצלה, על איכות סביבה ועל בורדר פטרול. וכמו בחיי היום-יום שכולנו מכירים, שקורה איזשהו אירוע, בין אם זה תאונה או בין אם זה איזשהו אירוע חירום שצריך להגיב עכשיו, אז בדרך כלל האירוע הזה מגיע לאיזשהו מוקד שנמצא, אם זה המוקד המשטרתי או כיבוי אש, או על ידי מצלמות שנמצאות במרחב האורבני. הפתרונות היום שכולנו מכירים בחיים שלנו זה שמגיע רכב משטרתי או אמבולנס או כיבוי אש ובא לתת מענה. בחלק מהמקומות גם יש איזשהו ליווי של מסוק. אני אומר בחלק כי יש הרבה מדינות או עיריות שאין להם תקציב להחזיק מסוק עכשיו שבעצם יעזור לכל הכוחות החירום והביטחון. עוד פעם, אני מדבר על המרחב האורבני, ספציפית. עכשיו תדמיינו מצב שיש צי של רחפנים שמרושת ברחבי העיר בצורה אוטומטית לחלוטין, שלא דורש מגע יד אדם, וכמו שהוזכר פה מקודם, אחד מהמגבלות העיקריות זה בעצם הצורך בלהטיס וכל האופרציה שזה דורש. אז אני מדבר על רשת של רחפנים ללא מגע יד אדם וללא מטיס, וכל הדבר הזה בצורה אוטומטית, והסרט הבא בעצם ממחיש את זה. הדבר הזה שראיתם כאן בעצם יכול להתרחש רק בעזרת אוטומציה מלאה. אנחנו ברובוטיקס מאמינים שהדרך לאוטומציה מלאה מגיעה על ידי זה שאפשר להחליף סוללות שתמיד מחכות תאונות, במקרה שלנו זה על ידי זרוע רובוטית, ואפשר להחליף סנסורים שבעזרת כל סנסור מייצרים בעצם סוג מידע אחר, שכמובן בעזרת המידע אנחנו מייצרים את השימושים והאפליקציות עבור הלקוח של כוחות הביטחון במרחב האורבני, ועוד מעט אני אראה כמה דוגמאות. חשוב מאוד שהמערכת תוכל לטוס בסביבה האורבנית כמעט בכל תנאי מזג אוויר, כי כמובן אם אנחנו מדברים על אמרג'נסי ריספונס, יש חשיבות מאוד גדולה לנושא של לטוס ברוח, של לטוס בגשם ולתת מענה שוטף 24/7, ובעצם להיות העין באוויר במשך 24/7 עם מספר סוגי סנסורים שונים, וכמובן ככל שנכסה שטח יותר גדול על ידי מערכת אחת, ככה נוכל להרחיב את שטח הכיסוי שלנו במרחב האורבני ולתת מענה כולל לכל הצרכים האלו. בשביל טיפה יותר להבין בעצם את השימושים, אני אקח אתכם לכמה סוגי דאטה שניתן לאסוף ומה בעצם אפשר לעשות עם זה. הדבר שהכי ברור לכולנו, אני חושב, זה וידאו. אני חושב שמאוד ברור מה אפשר לעשות עם וידאו, איך זה עוזר ליחידות החילוץ, ליחידות ההצלה. אבל לפני זה, כמו שהזכרתי מקודם, לחלק מהעיריות אין תקציב להחזיק מסוק. במקרה הזה רחפן יכול להיות ככלי משלים או מחליף במקרה שאין מסוק בכלל, שהוא כמובן יותר זול, יותר נקי מבחינת איכות הסביבה, ולפעמים אפילו יותר יעיל, וזה קצת מחדד את הדברים הספציפיים של היתרונות של הרחפנים אל מול המסוקים. כשאנחנו מדברים על וידאו ועל וידאו שמתקבל מכמה נקודות צילום שונות, אפשר לייצר המון סוגי אנליטיקה בעזרת הוידאו הזה, והאנליטיקות האלה יכולות לתמוך
את מה שהרשויות צריכות. באנליטיקות אני מדבר בעיקר על זיהוי לחויות, רכבים, על זיהוי פנים, על זיהוי שינויים, זאת אומרת אפשר לקחת וידאו משבוע שעבר לעומת וידאו של היום ולראות בעצם מה השתנה במרחב האורבני, וזיהוי חפצים ספציפיים שהוגדרו מראש. כל הדבר הזה שאני מדבר עליו, בעצם על ציר רחפנים שמרשת אזור אורבני ונותן פתרונות ליחידות ההצלה בקרקע, לחלקכם אולי זה נשמע איזשהו חזון או איזשהו משהו שיקח לו זמן, למרות שיש פה, אני בטוח בכנס, אנשים שבקיאים טוב מאוד בנושא וכבר מכירים מה קורה בעולם, ואני שמח פה להראות סרטון מפעילות שאנחנו עושים במדינה אחרת, שכבר הדבר הזה מתממש בצורה מלאה, מתחבר באופן מלא לפיד של כוחות ההצלה בקרקע, ועל ידי זה מרחיבים את האפשרויות שאפשר לתת לפאבליק סייפטי במרחב האורבני. The police are testing the use of advanced unmanned drones to help in their operations. The trial during the COVID-19 circuit breaker period is also timely when manpower resources are stretched. Gwyneth Teo checks out how they're being used. These industrial firms have temporarily shut because of circuit breaker measures. Most of the workers here have also gone home, so these premises could become tempting targets for would-be criminals. While there may be fewer eyes on the ground on the lookout for thieves, there's definitely one in the sky. So I think during this COVID-19 operation, police has also been offering our support to other agencies during this difficult period for all Singaporeans. During as we reorganize our resources itself, that's where UAVs are able to actually help us complement areas like, for example, the industrial estates that might be lower footfall during this period, but also we still want to enhance our presence in this area itself. The view from the drone is important to police because we want to have a very clear situational awareness on the ground. So in terms of the payload or the camera on the drone itself, it must be able to zoom in or to fulfill our requirements to see very clearly what is happening on the ground. Yeah, some details that we are interested to see. The police have used drones before, but this time it doesn't require an on-site officer to operate this drone. It's all done from a back-end command and control center. And as technology improves, the drones can even be flown without visual contact. This further reduces the manpower crunch, and flying the drones becomes easier as it requires less training. Unlike a conventional drone, when you need a pilot on site to insert the battery, prep the aircraft from the very beginning until the end, with a drone box, with a drone and drone box concept, all these preparatory activities are actually automated away by the automation system inside the drone box. So the operator, the officer, can focus on what's truly important, and that is to complete the mission, the surveillance. Currently, this drone is being trialed in this industrial area in the western part of Singapore, as it's an urban environment that's suitable for the purposes of the trial. But the police force says it's exploring the deployment of this technology in other industrial areas in Singapore. דיברנו עד עכשיו על הוידאו, אבל אני רוצה לקחת אתכם רגע לסוג מידע אחר שבעצם הרחפנים יכולים לאסוף, ובטח בצורה אוטומטית כמו שראינו בסרטון, ויכולים בעצם לתמוך בכל המערך הזה של העיר. כולנו מכירים מה קורה חס וחלילה שיש תאונה ונוצר פקק מאוד ארוך ומתסכל מאוד וצריכים להמתין עכשיו לאיזשהו בוחן תנועה שיגיע. רחפן, כאשר הוא מרשת את העיר, יכול להגיע תוך שניות לאתר, לעשות מודל לתממד, בין אם זה בתמונות סטילס היי רזולושן או בין אם זה בעזרת חיישן ליידר, לייזר, ולייצר ממש בשנייה את הפתרון, כולל זה שהוא שולח את זה לבוחן תנועה, ועל ידי זה אפשר לשחרר את הפקק בדוגמה הזאת. וגם פה עוד פעם לייעל, לחסוך בזמן, לחסוך בעלויות ולתת תמיכה היקפית, וכל זה על ידי הרישות הרחפנים האוטומטיים שנמצאים במרחב האורבני. עד עכשיו דיברנו לא מעט על כל הקשור ל-emergency response, אבל יש ממד לא פחות חשוב שמדבר בעצם על פעולות מנע, גם כן במרחב האורבני. מהיכולת בעצם לקחת מספר סנסורים שונים ולייצר דאטאות שונות, אפשר לייצר אין סוף מודלים מאוד מדויקים, ועל ידי המודלים האלה בעצם לעשות פעילות מנע בשביל למנוע את האסון הבא עוד לפני שהוא קורה והופך בעצם ל-emergency response. כמו שאתם רואים כאן, אפשר לקחת בין אם זה תמונות סטילס, בין אם זה ליידר, ולעשות אפילו שילוב שלהם בשביל לייצר מודל מאוד מדויק כדיגיטל טווין, ועל גבי המודל הזה אפשר עכשיו גם לעשות אנליטיקות וגם לחזות דברים עתידיים.
בדוגמה שרואים כאן, ממש אפשר להסתכל על סדקים בכביש, על שיפועים לא תקינים, ומראש לנסות למנוע אותם. מעבר לזה, כל נקודה כזאת, מהסיבה ומכיוון שיש לנו בעצם ציר רחפנים, אנחנו יכולים להגן אותו גיאוגרפית ולהגיד בדיוק איפה האירוע הזה קורה, ואז אפשר לעשות את האנליטיקה ולהגיד כמה זה חשוב וכמה זה משפיע, ומתי צריך לעשות והאם צריך לעשות את הפעילות מנע הזאת. השילוב של מספר סנסורים, גם אם זה וידאו או כל סנסור אחר שיהיה, נותן בעצם מרחב אפשרויות מאוד גדול בסוגי האפליקציות והיישומים שאפשר לעשות בעיר. בדוגמה הזאת תחבורה ציבורית, לדוגמה של רכבת ומסילת רכבת, האם יש בה איזשהו דפקט או לא, ואפשר לייצר בעזרת זה גם כן פעילות מנע ולמנוע את התאונה הבאה. כל נושא של תשתיות אסטרטגיות, בין אם זה תשתיות אסטרטגיות של העיר או של המדינה או של שכונה קטנה, שאפשר לנתח, להסתכל, לעשות אינספקשן וגם כאן למנוע את הדבר הבא שעלול לגרום להוצאות כספיות גדולות או לתאונות, והכל בעזרת שילוב של כל הסנסורים ביחד. שוב, כאשר יש בעצם רישות מלא של העיר, בעזרת מערכת אוטומטית שיודעת לקחת מספר סנסורים שונים, אפשר להרכיב תמונה מאוד מאוד מלאה וחשובה בשביל לייצר את כל מה שקשור לפאבליק סייפטי. במקרה שרואים כאן, במודל כזה מדויק, אנחנו יודעים גם לחזות דברים עתידיים. לדוגמה, אם אנחנו מייצרים איזשהו מודל, ואנחנו רואים בחדשות ששבוע הבא הולך לרדת 40 מילימטר גשם, אנחנו נדע להשתיל 40 מילימטר גשם במודל המדויק הזה, ולראות בדיוק לאן המים יתנקזו, ועל ידי זה למנוע את ההצפה הבאה, שכמו שאנחנו יודעים, דברים כאלה קורים. אז באמת הפעולות האלה יכולות למנוע את זה, וזה מאוד מאוד מייעל את העבודה, חוסך כסף וגורם לדברים לקרות מאוד מהר. מעבר לזה, כמובן שכל דבר שהוא קשור לעיר שיש לו חשיבות גדולה, בין אם זה שמירה, גם אינספקשן ספציפי, ויכול להיות דברים מאוד מאוד נקודתיים, שברגע שמגדירים אותם פעם אחת, הכל קורה אוטומטית וללא בזבוז במשאבים אנושיים. ושוב, כל הדבר הזה בשביל לייעל את כל הפעולות שקשורות לתוך המרחב האורבני, שגם ככה המשאבים שם בדרך כלל הם נמוכים מאוד. נושא נוסף שאפשר לעשות על ידי אותו צי של רחפנים שפרוס בעיר, זה בעצם כל נושא הדליברי. אבל הפעם אני רוצה לדבר על דליברי שהוא לא סושי ופיצה כמו שאנחנו קצת שומעים לפעמים בחדשות, אלא על דליברי של emergency response. אני מדבר על מעבר של דוגמיות דם, אני מדבר על מעבר של תרופות, ואפילו על מעבר של דפיברילטור. למשל, דוגמה מאחד הלקוחות שלנו, רצה שברגע חלילה מישהו מקבל דום לב, זה שלידו ילחץ על אפליקציה, שהקואורדינטות יישלחו למערכות בעיר, והמערכת הקרובה בעצם תוציא רחפן שיקח דפיברילטור, יטוס קו אווירי ישר של 50 קמ"ש ויוריד בעזרת וינץ' של 20 מטר את הדפיברילטור ליד החולה, ועל ידי זה יכול להציל את החיים שלו. אזור נוסף של שימושים בעצם שיכולים להיות רלוונטיים זה כל הנושא של הזיהום אוויר ואיכות הסביבה. שוב, מהיכולת לקחת מספר סנסורים כמעט אינסופי, וכל סנסור בעתיד שיגיע אפשר להטמיע אותו בתוך המערכת הזאת, אפשר גם לייצר מודל מלא של איכות סביבה וניטור בשביל להגביר את האכיפה ולמנוע זיהומים ודברים בתוך העיר שאנחנו נמצאים בה. אם אני רגע מסכם בגדול, אז איפה שאנחנו נמצאים עכשיו ומה שראיתם זה דברים שכבר קורים, זה לא בגדר חזון, זה פרויקטים פעילים, ואנחנו רואים ככל שעוברות השנים איך אנחנו מתקדמים עוד ועוד לתוך המרחב האורבני, והדרך כניסה העיקרית שם זה דרך הפאבליק סייפטי והאמרג'נסי ריספונס. וכמובן שככל שיהיה לנו יותר סנסורים, נוכל להגדיל את השימושים והאפליקציות בנושא האינספקשן, במיפוי, באינספקשן של איכות סביבה, וגם בזיהום אוויר ובדליברי של האמרג'נסי ריספונס. אם אני רגע מסכם את הדברים, אז עוד פעם, אנחנו מדברים על זה שהחזון כבר קורה והוא כאן, וזה לא כבר משהו דמיוני. רישות של העיר על ידי רחפנים אוטומטיים, שבעצם נותנים לנו את העין באוויר 24/7, ועל ידי זה אפשר להגיב לכל דבר בצורה מאוד מאוד מהירה, ולהוריד את זמני התגובה בצורה משמעותית. ואנחנו מדברים על אינסוף אפליקציות ושימושים, בזכות היכולת לשאת כמעט אינסוף סנסורים. תודה רבה.